ברוכות וברוכים הבאים לפרק החמישי של מסך ההתעלמות. אני רות שלו, ומכל הדברים שאנחנו מתעלמים מהם, הפרק של היום יעסוק במה שאנחנו אבל ממש מתעלמים ממנו. השכול יכול להגיע לכל אחד. כבד, נהיה אמיצים וניגע יחד בפצע הזה שאנחנו מעדיפים להסיט ממנו את המבט. אתן מאזינות ומאזינים למסך ההתעלמות עם רות שלו. את ענבל ברוכים הכרתי בחדר 2 בקורס של דובר צה"ל. גם היא הייתה למעלה, בקומותיים, והיא הייתה זו שריחלתי איתה על כל השאר. כל מה שאני זוכרת מהימים האלו איתה, הם צחוקים, לרלורים, וחברה שאומרת לי את האמת. גם אובייקטיבית, אי אפשר להתעלם מהאור שענבל מכניסה לחדר, ובחיי שהבאתי לכם היום נשמה ממש מיוחדת. ובלי קשר בכלל לנושא הזה של הפרק, ובלי קשר לאחי המתוק והגיבור, ובלי קשר למה שעברה בשנתיים האחרונות, היא אישה מדהימה ועוצמתית, ומאז אפילו יותר. גם על זה נדבר, על האם אפשר בכלל לשים את מה שעברה בשנתיים האחרונות בצד, לדבר על ענבל שלפני. ענבל היא אשדודית גאה, למרות שהיום תמצאו אותה בתל אביב. אחות בכורה במשפחה הכי מתוקה וערכית שיש. היא שירתה בדובר צה"ל, יצאה לקצינים, והיא הייתה מהקצינים הטובים של דובר צה"ל. זה מצרך מאוד נדיר, לא כזה נפוץ. וכשהיא השתחררה היא עבדה בדוברות פוליטית והתחילה ללמוד, ואז זה קרה. באותה שבת שחורה, אחיה איתמר יוסף ברוכים, שהיה רגע משחרור, נפגע מרסיס בסדרות ונפל במקום. בשעותיו האחרונות פיזר חיוכים להמון המודאג ונפל כשאשכרה הגן על עם ישראל. מתוך הכאב הגדול שנפל על ענבל ועל משפחתה, ענבל החליטה להשמיע את קולות האחים השכולים. היא מספרת על החשיבות והאתגרים איפה שרק אפשר. ולמה? כי יש בינינו המון כאלה. כי היום זוהי, ומחר. איתמר הוא גיבור בשבילי, אבל אחותו לא פחות. ענבל ברוכים, מה שלומך? וואו, רות, איזה הקדמה, הרגת אותי. כן, זה היה כאילו, אנחנו יותר ציניות בשביל, כאילו זה יותר מדי כבד לנו הנושא הזה, אבל אנחנו נראה לי נצליח. נצליח. מה שלומך? את יודעת, התחלתי עם השאלה הכי מתקילה. מה שלומך? זה תשובה שונה לכל בן אדם, בכל יום, יש אנשים שאפשר להגיד להם. היום, עכשיו. בסדר, אני פה, אני כאן, כיף לי לראות אותך. שלי. כיף לי להיות כאן. אני מוצאת שזאת התשובה הטובה, כאילו עכשיו אני ככה. יש לי שאלה, את מרגישה שברחוב הישראלי, כאילו אנשים ברי המזל שזה עדיין לא נפל עליהם, וזה לא, השם שלא ייפול. וגם שלא ייפול, יש את ההרגשה הזאת של, יש את השכול ויש את כל השאר, כאילו יש את ההרגשה, את מרגישה את ההרגשה מהצד השני, של השכול לא באמת קורה לכולם, הוא קורה להם, לקבוצה הזאת? תכף ניגע במה זה הקבוצה הזאת, אבל אני אגיד שאני חושבת שבשבועות הראשונים שככה יצאתי החוצה והסתובבתי עם זה, הייתה לי ממש המחשבה על כאילו איך לכל אחד מאיתנו קרה משהו וכולנו מסתירים את זה. אני זוכרת את עצמי יושבת בבית קפה אחרי הפסיכולוגית, עצבנית, אני אומרת, רק אני נדפקתי, רק אח שלי מת כאילו, רק החיים שלי נהרסו, והנה כולם פה יושבים בבית קפה, ואז אמרתי, וואי, אבל איך אני נראית מהצד? כאילו, גם אני יושבת בבית קפה. מה אני יודעת על מי שיושב פה לידי, וכל מי שהולך ברחוב, וכאילו, לי פתאום השתנתה החשיבה. אני חושבת שלכולנו צריכה קצת להשתנות החשיבה ככה. אני חושבת ששנתיים אחרי, אנחנו לא מספיק משאירים את כאילו, יראת קודש הזאת שהייתה בימים הראשונים, שכאילו, אמרת, וואי, הוא בטח במילואים, והוא בטח איבד מישהו, וכולנו היינו לרגע קצת יותר נחמדים אחד לשני, אז לא יודעת, אני חושבת שהרבה מאיתנו הולכים עם איזה טייטל שהוא שקוף, כאילו, אני הולכת יושבת בבית קפה, בא לי לשתות יין עם חברה, ואני מאמינה שעוד הרבה אנשים ברחוב הם ככה, אז... את חושבת אבל שאנחנו פחות נחמדים אחד לשני, או פשוט פחות... קצת פחות זוכרים את זה, כאילו פחות אולי עם הקונטקסט של, וואו, כולם עברו פה משהו. כי יכול להיות גם שאנחנו זוכרים ואנחנו קצרים אחד לשני פשוט. נראה לי שאנחנו רוצים לשכוח, אני הלוואי שיכולתי לשכוח, אבל אני ממש מרגישה את התחושה הזאת של העם, שכאילו בא לו קצת ריפוי אחרי השנתיים האלה, וכולם היו בכאב מאוד גדול, ואני מבינה את זה, אני יכולה לפעמים לכעוס על זה, ולהגיד, אני אף פעם לא מתקדמת משם, ואתם מתקדמים, אבל חד משמעית, אני מרגישה ששוכחים, ושמתקדמים מזה, אבל אני גם חושבת שזה טבעי, שמי שזה לא נגע בו אישית, לא יכול לסחוב את זה על עצמו כל הזמן. אוי ואבוי, אל תגידי שזה טבעי. אני מסכימה איתך, אבל... בסוף מתרגלים להכל, לא? אמר את זה איש מוכשר וזמר נהדר. אנחנו נסיים את הפרק הזה שאנחנו לא נתרגל לזה, אני אומרת לך. הלוואי. העלית על דעתך אי פעם שדבר כזה יקרה לך אפילו כזה במחשבות בלילה או משהו, זה מחשבה שעברה לך? כן, מלא פעמים.
אני אגיד שמאז שאני ממש קטנה, ממש, כאילו נניח אני בת 11, זה אומר איתמר בן בערך 8, לקח לי רגע לעשות 11 פחות 3. יש לי חלומות כאלה בלילה, שכאילו משהו קורה לו ואני בלחץ, ואימא שלי אומרת שהיא זוכרת שאני מעירה אותה בלילה, ואומרת לה, תקשיבי, שוב פעם חלמתי את החלום הזה, כן, מפחיד, זה הפך חלומות שלי לפחות כיפים עכשיו, אני כזה חולמת ואני כזה וואו. אז זה חלום שחוזר על עצמו, ואני יכולה להגיד לך שבימי זיכרון עוד לפני שאיתמר מתגייס, אני מחבקת אותו בצפירה ובוכה, ואני בלחץ, ואני בכנות, אני לא יודעת להסביר את זה. אני חושבת שכשקורה דבר כזה, יש הרבה עניין של בחירה במה להאמין, ואיך יש כאלה שמאמינים שזה כלום, וזה לא מכוון ולא מתוכנן, ויש כאלה שנאחזים באיזה משהו, ואני חושבת שאני נאחזת בזה שיש פה איזה משהו יותר גדול, כאילו גם זה שאני חולמת על זה כל כך הרבה שנים, אני אומרת, זה לא יכול להיות צירוף מקרים, כאילו... את בכלל לא בן אדם של צירוף מקרים, אבל כאילו יש לך איזו ראייה, בלי קשר עכשיו, כאילו יש לך איזו ראייה, לא יודעת, חצי אמונית, חצי הוליסטית כזאת. כן, לא יודעת, אני חושבת שלפעמים זה מחשבה נעימה שכאילו דברים קורים במקרה, אבל בדבר כזה אני ממש רואה איך אנשים כאילו נאחזים באיזושהי אמונה, בין אם זה אמונה דתית ובין אם זה אמונה אחרת, ואני חושבת שיש איזה חיבור ביני ובין איתמר שהוא תמיד היה, והוא תמיד יהיה, והוא כאילו, הוא ממשיך גם עכשיו, ברור שלא איך שהייתי רוצה אותו, אבל משהו שם מרגיש לי, אני לא רוצה להגיד מתוכנן ולא מכוון, אבל לי מרגיש שיש משהו גדול יותר שאני לא מכירה אותו ולא מבינה אותו, ואולי יום אחד נבין. בא לי כאילו שנתחיל מהאירוע, אולי אפילו כדי כזה, שנוכל אפילו לשים את זה בצד, אז כן. כאילו רגע לדבר על היום הזה. איפה זה פגש אותך בחיים? כאילו, במחשבות שלך על החיים, ממש, כאילו אם היית לוקחת את השבוע-שבועיים שלפני, 7 באוקטובר, כאילו, איפה זה פגש אותך שם? באותה תקופה אני עובדת במשרד יחסי ציבור, ומחפשת את עצמי, כאילו, מתחילה לשאול את עצמי, את יודעת, היינו בדובר צה"ל, טבעי לנו להמשיך רגע, קצת הייתי בדוברות הפוליטית, אחר כך משרד יחסי ציבור, חסכתי קצת כסף, ומתחילות השאלות של כאילו, לאן החיים שלי הולכים, איפה הייתי רואה את עצמי, אולי לא בתחום הדוברות, ופתאום משהו שם מרגיש לי קצת יותר קר ומנוכר, ומחשבות כזה על... זה מצחיק שכאילו זה תופס אותי באמצע המחשבות על לאן החיים שלי ילכו, וזה נותן לי בעיטה על החיים ודוחף אותם לאיזה כיוון מאוד מאוד מסוים, אבל... זה גם נותן תשובה מסוימת, אם כבר אמונה ושליחות ותפקידים בעולם? אני אגיד שכאילו אני נזהרת מקלישאות, כי אני לא אוהבת, את יודעת, כאלה שאומרים שזה קרה לי, ואז הפכתי להיות... אבל אני חושבת שיש משהו כל כך מטלטל בזה שכל החיים שלך משתנים בבת אחת, שאת קצת יותר מתחברת לעצמך, וקצת יש איזו התקרקעות כזאת. אני ממש זוכרת פתאום איזה שיפט בראש של, רגע, אני רוצה להישאר כאן על הארץ הזאת, אני רוצה להקים משפחה, אני רוצה למלא את החיים שלי בטוב, ולהתרחק ממה שצבוע ונראה והישגיות, אני אגיד שגם ממש התלבטתי על איזה תואר ללמוד, ואני בראש שלי מאוד כזה אובר-אצ'יברית, וזה לא תמיד טוב להיות אובר-אצ'יבר, כי לא תמיד זה מחובר אלייך. אז אפילו התלבטתי עם, עשיתי כבר מיונים לרפואה בבן גוריון. סתם, לא באמת רציתי להיות רופאה, אבל רציתי לדעת שאני יכולה ואני אעשה את זה. אני ממש זוכרת את זה אגב. אז... ובמזל לא עברתי, לא שאני רוצה לשבח את השיטה של המיונים לרפואה, בטח לא בבן גוריון, אבל במזל לא עברתי, ואפילו היו לי מחשבות על אולי ללמוד מדעי המחשב, ומשהו שיכניס כסף, ומשהו שיהיה עם סטטוס, ובסוף בחרתי בפסיכולוגיה ובטיפול, ואני שונאת את הקלישה הזאת של, אח שלך נהרג, אז החלטת שאת רוצה לטפל באנשים. לא, אבל זה כאילו ניקה לי קצת רעשי רקע, ואמרתי כאילו... השאיר את הליבה ממש. כן, כאילו בשביל מה להתאמץ להרשים ולעשות, כאילו בסוף זה את פה ותעשי מה שמתאים לך ומחובר אלייך. האמת, אני גונבת כאילו שנייה לעצמי, שאני אומרת שעכשיו השאלה הזאת של איפה זה תפס אותך בחיים, זה היה כמעט מבחן, כי אנחנו נפגשנו אחרי מלא זמן שלא יצא לנו לשבת. נכון, קצת לפני, לא? ממש, ספטמבר, ממש כמה שבועות לפני. וואו, נכון. אני הייתי בסבלט בתל אביב, וכזה היה לי מלא דרמות בחיים לספר, והיה ממש כזה, היה מפגש לא רגיל בינינו, וכאילו הנושאי שיחה פשוט היו לא רגילים מצד שתינו, את באמת היית בצומת הזאת, ואני הייתי כזה בצמתים שלי, כן? טומטו. וכשישבנו, ממש דיברנו, כאילו כשדיברנו עלייך, אז דיברנו כזה על התפקיד שלך בבית, וזה, ועל לגדול, ודיברנו מלא על איתמר. ואני אף פעם נראה, אולי דיברנו עליו בקמד או משהו, אבל אני לא זוכרת שכאילו ישבתי עם חברה ודיברתי על אח שלה. וואו. ממש. על כמה הוא מוצלח,
אני ממש זוכרת את זה, כאילו עם הכל, בהישגים ופסנתר, אני זוכרת כאילו ממש על מה דיברנו שם, כאילו על פסנתר שלך. ואני חושבת שאיתמר כאילו מלמד אותי המון, אני אוהבת לשמוע עליו, אני אוהבת לשמוע אותך, אני אוהבת שאת מספרת עליו, אבל כאילו בא לי גם לשתף אותך שהנקודה הזאת, ולא סתם כאילו הפרק הזה הוא סביבך בשבילי, כאילו מה שאני לוקחת ממנו ומהסיפור הזה, זה את זה. זה ששנייה אחת כאילו פשוט היה אח של חברה שלי שאני מדברת עליו הכי בדרך אגב, כאילו בשיחה של שתי חברות, בבר יין, בתל אביב, כאילו, והתובנה הזאת של זה יכול להגיע לכל מקום, היא מטלטלת בעיניי. היא עשתה לי משהו שלא קרה לי, אולי להרבה אנשים זה קרה ב7 באוקטובר באופן כללי, כי הרבה אנשים פתאום הכירו יותר שמות. אבל אני לא חושבת שזה זה, כאילו זה ממש השיחה הזאת שישבה לי בראש ותפסה אותי כזה, תפסה אותי שם. שאלתי אותך איפה זה פגש אותך בחיים, איפה זה פגש אותך ביחסים שלכם? כאילו יש בין אחים הרבה תקופות. נכון. אני זוכרת שכשאיתמר התגייס לצבא, אנחנו צמודים יחסית, כאילו יש בינינו כמעט 3 שנים ו2 שנתונים, אז תמיד הוא כאילו 2 כיתות מתחתיי, הייתה תקופה ממש כיפית שהוא היה בצבא ואני הייתי קצינה, ואז אחר כך אני זוכרת שהוא סיים קורס מ"כים ובדיוק עשיתי מילואים, ובאתי למזי וכאילו לביסלח, ועשיתי לו תמונות יפות, וכל השירות עשיתי לו כזה תמונות הכי יפות של המתעדים וכזה, אבל בילדות היינו רבים מלא, מן הסתם, היינו ממש אחים שרבים מכות וקללות וצרחות, וכאילו תמיד אני אומרת שקיבלתי הכל מהכל, כאילו ביחסים האלה בין האחים, וזה מושלם, ולא הייתי רוצה שום דבר אחר. וכשהוא התגייס לצבא, אני זוכרת שפתאום התחלתי, כאילו, היו לי פתאום רגשות קצת אימהיים כלפיו. פתאום אני זוכרת שהתחלתי לקרוא לו חמודי, מתוקי, ואמרתי, מה זה? מאיפה זה יוצא ממני? מאיפה הבאתי את זה? הוא לקח לי את המפתח לאוטו, החוצפן הזה, ובגללו נתקעתי וזה. פתאום כאילו משהו מתרכך כזה, ואני חושבת שפתאום הוא כזה, כאילו אנחנו מגיעים לאיזה נקודת בגרות שהיא די משותפת. אני עם שר באותה נקודה, אני חושבת 4 שנים, והוא גם עם בת זוג כמעט 2, ופתאום שנינו במערכות יחסים ארוכות. משהו שם כאילו מאוד מחכה להמשך הזה, שכאילו הוא ישתחרר, ופתאום שנינו נהיה בחוץ, וכאילו, את יודעת, עם כמה שאני אומרת שחלמתי את זה, לא האמנתי שזה באמת יקרה. ברור. כאילו, אני ראיתי את החיים שלנו הלאה, ובאמת, כאילו, היה האדם הכי קרוב אליי, איש הסוד שלי, תמיד אני אומרת, הוא חלק ממני, הוא חלק ממי שאני, וזה קטע, זה כאילו, אני עכשיו סוחבת גם אותו איתי, כאילו, בתוך האישיות, ובתוכי, כאילו, היה לי מישהו שהוא גם היה ענבל קצת, וענבל ואיתמר כזה, האמת שהשיחה האחרונה שלנו בבית, פחות או יותר, הייתה ביום חמישי שלפני. סתם, אני לא זוכרת, נראה לי שההורים שלי היו הם לא היו בבית, ואני סידרתי לבד את המטבח, ואיתמר היה בחדר, וכתבתי לו איזו הודעה פאסיב אגרסיב כזאת של, תודה שאתה לא עוזר לי לסדר את המטבח, או משהו כזה, והוא כזה בא ואמר לי, טוב, מה את מתעצבנת? בואי נסדר את המטבח, הכל סבבה, כאילו, איזה כיף לנו. והייתה לנו שיחה כזאת אמיתית, כאילו, פתאום הוא אמר לי, תגידי, מה עם שר? את חושבת שתתחתנו? כזה על העתיד. יואו, אימא'לה, איזה צמרמורת, אלוהים. ואני אמרתי לו, כן, תראה, היום אנחנו כבר 2 אחרי, הגיע הזמן שר, אבל... וואו, הגיע הזמן, שר. אבל אמרתי לו, תקשיב, אנחנו כן, אבל קודם נעבור לגור ביחד, נראה שאנחנו מסתדרים עם החיים המשותפים וזה, אבל בעיקרון נראה לי שכן, ושאלתי אותו, מה אתה אומר עליך ועל ליאור? אז אמר לי, גם, כאילו, מין כזה הסכים עם זה. וסתם, את יודעת, במציאות של אחים, את אומרת כזה, וואי, איזה שיחה חמודה, כאילו, נחמד. היום אני מייחסת לזה משמעות אחרת, ברור. אבל זה המקום שהיינו בקשר, מקום טוב, מקום אוהב, חיכיתי שהוא יחזור הביתה מהצבא כל פעם, כאילו היינו ממש ממש חברים, הוא ידע מה קורה אצלי, אני ידעתי מה קורה אצלו, שנינו היינו עם בני זוג, אז אולי זה טיפה, את יודעת, כל אחד בשלו, אבל יש איזה ביחד שהוא כאילו ממשיך גם בלי מילים וגם בלי שיחות. יש משהו זאת שאלה קצת מוזרה. שלי. יש משהו שמייחד שכול של אחים? ברור. אני מנסה קודם לא לשפוך את כל התלונות שיש לי על אחים. קודם כל, הקשר בכלל בין אחים הוא שונה מקשר בין הורה לילד. כאילו, יש שם איזה רובד מאוד מאוד גדול, ולא בקטע של השוואות, כן? הכאב של ההורים, עצום הכי גדול, תמיד אני אומרת, אתם קודם. אפילו שאין מה להשוות כאב לכאב. אבל אני חושבת שהעובדה שאני ואיתמר זה מגיל 0,
זה כאילו, את מבינה, ה-DNA שלי חרוט עליו, כאילו אנחנו אותו בן אדם, אני כאילו לא מכירה את עצמי בלעדיו, כאילו היו לי 2.5 של חיים בלעדיו, אז זה כאילו, זה קצת אחר, אני חושבת שידענו יותר סודות, ידענו יותר, רבנו מכות, ההורים שלי. עכשיו שאת מדברת, פתאום אני חושבת על זה שיש אולי איזה תמהיל כזה באחים, שהוא קצת שכול אמהי, וקצת שכול של החבורה, וקצת שכול, הוא כאילו מלקט את כל הסוגים שאפשר, את כל הדרכים שאפשר לאהוב או להרגיש לבן אדם הזה. זה הכל ביחד. וגם אני אגיד שכשאתה אח, ובמיוחד אני חושבת כשאת אחות בכורה, פתאום יש איזה תפקיד שאת צריכה לתפוס, מדברים על זה. לא, את? הרבה אחים. אני לא תופסת אף תפקיד. לא, את ממש לא בכורה קלאסית, אז בטירוף. אני, כן, גם באופי שלי הבאתי את זה על עצמי, להיות בכורה. אבל כן, אנחנו הרבה מדברים על זה, האחים, את יודעת שיש קצת איזו התהפכות של תפקידים, כי ההורה קורס, האח הקטן קורס, המשפחה קורסת, ומישהו צריך לכתוב הספד, ומישהו צריך לדאוג לכל מיני דברים, וזה תפקיד שעל הרבה אחים הוא, שוב, זה לא במודע, אני לא מאשימה אף אחד, אבל פשוט עושה את זה, ואני חושבת שזה מקום אחר. אצלי נגיד, זה מאוד התחיל מקודם doing ופעולה, ולעשות, ולכתוב הספד, ולפתוח עמוד אינסטגרם, ולעשות, ורק אחר כך מגיעה להרגיש, כאילו. אני רק 2 אחרי, את יודעת, הייתי בדיוק באיזה שיחה, שבה סיפרתי על איתמר, ופעם ראשונה, כשסיפרתי, נשבר לי הכל כזה. וכאילו אמרתי לה, וואי, איזה קטע, כאילו זה אף פעם לא קורה לי. וואו. כי תחשבי שמההתחלה, אני ממש זוכרת שיום אחרי שזה קרה, התקשרה איזה כתבת של ynet, וההורים שאמרו, קחי, כאילו, גם הייתי בדובר צהל, קחי, תדברי איתה, תספרי, ולפני שאת מספיקה להקל את הכאב הזה ואת מה שקורה, אז את מספרת לכתבת של ynet מה קרה, ואת חושבת על איזה מילים מופלאות אפשר לתאר את אח שלך, שכאילו, את עוד לא מבינה בכלל מה קרה איתו ואיפה הוא, אז זה תהליך שקורה להרבה אחים, ואתה קצת מאבד גם את ההורים שלך באיזשהו מקום, אתה קצת מרגיש שאתה דואג להם, כל הדינמיקה המשפחתית היא מאוד מאוד שונה, ואני חושבת שהאחים לוקחים על עצמם, גם לוקחים על עצמם וגם מקבלים מהחברה הרבה כזה, טוב, אתה במקום השני. זהו, באתי לשאול כאילו גם על היחס מבחוץ, כאילו מה, יש לכם ממש מאבקים פוליטיים שונים לגמרי, מכל שאר הנוכחים בשאול, בשכול. זה גם שאול. שכול. כן, זה, תקשיבי, זה מתחיל בזה שבן אדם רואה אותך ברחוב והוא לא שואל מה שלומך, אלא הוא שואל מה שלום אמא. כבר כאילו, את מבינה שאת באה מקום שני, ואומרים לך... גם מקום שני וגם צינור, כאילו, כן. את לא אמורה לתווך שכול של מישהו אחר. כן, ואת מקבלת כמובן משימות מכל האנשים הזרים. תהי חזקה בשביל אמא, תהי חזקה בשביל ההורים, תשמרי על אחיך הקטן, תשמרי, וכאילו אף אחד לא רואה אותי, כאילו מה עם הכאב שלי? הלו, לי כואב, אני איבדתי אח, ואני באמת חושבת, את יודעת שבאופן לא מודע, זה עשה לי איזה... כאילו גם אני קצת מרגישה ככה, גם אני מרגישה לפעמים שאני צריכה להתנצל על זה. אני מרגישה שהורה שקול זה טייטל שהוא התברג טוב וכולם מבינים מה זה הורה שקול, ואח שקול זה כאילו, איך ההורים? רגע, כאילו... את הולכת עם אשמה מסוימת? כאילו אני שומעת, נכון? כן. אוי ואבוי. כן, כי תראי, חלק מזה אולי זה גם לא להצליח לתפוס מה שקורה, אבל כאילו מרגע שזה קורה אני מרגישה שיש 2 צירים מקבילים של חיים, כאילו יש את החיים יש את החיים הרגילים. אני שברתי פה את האולפן קודם והכל היה בסדר אז. אני מדברת עם הידיים, הייתי צריכה לחשוב על זה קודם. יש את הציר של החיים הרגילים, ויש את הציר של הכאב ומה שקורה, ובהתחלה אין שום קשר בין הצירים האלה, כי את קמה בבוקר, ועזבי, השבעה וכזה, אבל כאילו בשלב מסוים את הולכת לעבודה, זאת אומרת, איפה אח שלי? הוא לא פה, כאילו, אין חיבור, אולי כי אני לא מצליחה להקל ולא מצליחה לתפוס את זה, ואני חושבת שהיום אולי הצירים טיפה יותר מתמזגים, אבל אני רגילה לדרוש מעצמי את הטופ, וכשאני עובדת במשרד יחסי ציבור, אני רוצה להביא כמה שיותר פרסומים, ולהיות העובדת הכי טובה והכי אלופה, ופתאום בא איזה מצב רגשי שלא מאפשר את זה, ובא פתאום איזה אירוע הנצחה שלא מאפשר, ווואלה, זה קצת מבאס את הבוס שלך, שכאילו את לא יכולה להגיע לדבר הזה והזה, ולמרות שהוא יגיד, כן, ברור שאני אאשר, את רואה עליו שזה מבאס אותו, ואת רוצה לרצות אותו, ואת רוצה עדיין להיות ענבל המצטיינת, המרצה, אף פעם לא הסתבכה עם אף אחד, תמיד כולם מתים עליה. ופתאום, כאילו, מגיעים הרבה דברים שאת צריכה לשים אותם לפני, ואת מרגישה אשמה, ולפעמים גם גורמים לך להרגיש אשמה. בכלל יש כאילו, נראה לי במלחמה הזאת, הרבה קולות מהסביבה, בין אם זה עבודה, ובין אם זה המדינה אפילו, והזכויות שמגיעות לאנשי צבא וכו'. שהם אומרים,
ברור שאתם לא צריכים להרגיש ככה, או ברור שצריך לטפל בזה, או ברור שאם יש לכם פוסט-טראומה, אבל בסוף אין את הנכונות, כאילו זה בא בסתירה עם זה שהמצב מבאס, ומרגיש לי שיש כאילו כוונות טובות, אבל שהן הולכות ונשחקות קצת, ובסוף לא נשאר בשר, כאילו נשאר רק מילים ריקות שאי אפשר כזה להסתפק בהן. אני חושבת שכולנו, כאילו כל החברה, כאילו קצת נרמלו אותנו לאיזה סף כאב וקושי מסוים, שפתאום הכל נראה לנו פחות כואב ופחות קשה, ואני חושבת שהמלחמה הזאת נבדלת מאוד ממלחמות אחרות, שפעם הייתה אחות שכולה, יש לנו חברה משותפת שהיא אחות שכולה, וכולם ידעו שהיא אחות שכולה, וזה היה ברור, ופעם נגיד אם הייתה מתווספת איזו משפחה שכולה בעיר, כל העיר הייתה מכירה אותה, והיו יודעים, והיו זה, ועכשיו יש כל כך הרבה, שכאילו גם לא מכירים אישית, וגם זה כזה, שמענו סיפורי זוועות על חטופים שעברו התעללות, לך קשה, שמענו סיפורי זוועות על אנשים שרצחו את כל המשפחה שלהם מול העיניים שלהם, לך קשה, כאילו זה פתאום כזה, זה גם משך הזמן וגם כמות שהפכה את זה להיות, זה עוד כתבה. יש כתבה על ביבי, ויש כתבה על זה, וגם חייל נפל. וואו, כאילו... שלא נדבר על הכתבות אני מרגישה שהתקשורת, כאילו, את יודעת, זה מצחיק שאני כאילו מופתעת מזה, כי שתינו מכירות את העולם הזה. אני גם מופתעת אבל כל פעם מחדש, מהאכזריות והציניות של העולם הזה. עזבי אפילו אכזריות וציניות של, כן, אני זוכרת שהייתה כתבה על אחד החטופים שחזר, ואחד מערוצי החדשות שם בכותרת, זה הסיפור הכי נורא שהיה עד כה, או משהו כזה, ואמרתי, מה זה תחרות? כן, ממש. עכשיו, מעבר לזה, אני יכולה להגיד לך שאני לפעמים מחפשת לעשות כתבות, ואני רוצה להנציח וכזה, ואת מרגישה שמה שלא צהוב לא מוכר, וכאילו אני אומרת, איפה המקום גם הערכי? אולי תעשו, אני חושבת שיש יחידי סגולה, פינות ממש מסוימות בתקשורת שאומרות, בואו תנציחו, יש אצל הדר מרקס בגלי צהל ועוד כמה פינות, וגם שם יש רשימת המתנה מאוד ארוכה לצערנו, אבל את מרגישה שאם אין לך את התקרית הכי מיוחדת, והסיפור הכי מזעזע, והמשפחה שלנו הכי התפרקה, או שאת עושה איזה פרויקט מטורף. מה, זה לא מספיק פשוט להיות משפחה שכולה? זה לא מספיק להיות חייל שנפל כדי להגן על המדינה? זה לא מספיק לכתבה? זה לא מספיק ל10 דקות? אפילו לא במהדורת שישי, בסדר? זה פשוט נורא עצוב שאנשים שיש להם את הכוח להרגיל אותנו לקשב הזה, פשוט בוחרים שלא לעשות את זה. האמת שחבר שלי מהצבא, מקורס חובלים, עידו שפי, הוא התאבד, והאמת שבימי זיכרון, בדרך כלל לא הייתי איתו, כי הייתי עם המשפחה של הגרוש שלי, ויצא שביום זיכרון הראשון שדווקא נסעתי אליו, זה היה אחרי 7 באוקטובר, בשנה הזאת, ולא היה אף אחד. כאילו לא היה אף אחד נראה לי כמעט מהמחזור שלי, כי לכולם היה את המישהו ללכת אליו. ופתאום גם, שוב, עולות השאלות של, נכון שזה אירוע אחר לגמרי, התאבדות, ועדיין עולות השאלות, כאילו של, מה, אז לא נגיע לפה? אין מקום לכולם? זה קשוח ממש. רציתי לשאול, דווקא אמרת את התקשורת הזה, מרים לי להנחתה. קצת לשון הרע, מה קרה? קצת נפתח, מה קרה? קצת. כאילו מעניין אותי מה המוסד, או הארגון, ותהיי ספציפית, כי מגיע להם, זה לשון הרע, אבל מגיע להם. שהיה קשוח, שהפנה עורף, לא יודעת, שהרגש שאת צריכה להוכיח את הכאב שלך מולו. אני לא אגיד שם מוסד, כי אני רוצה להגיד שם שלי ספציפי, סתם אני לא אגיד, אני לא אשחיר אותו, אבל אני אגיד כי את רוצה לקבל משם תעודה. אני אשמח לקבל ציון טוב בקורס. לא, אני אגיד שהאוניברסיטה באופן כללי מאוד מאוד מאוד, אני לומדת באוניברסיטת תל אביב, מקסימים, יש לי יועצת מקסימה, דווקא היא לקחה אותי לשיחה ואמרה לי, תקשיבי. יועצת היא יועצת אקדמאית, היא עוזרת נגיד בין היתר גם לכל מיני סטודנטים שנגיד קורסים תחת העומס, צריכים ייעוץ, צריכים קצת תמיכה נפשית אפילו בעניין הזה, היא ממש ממש בחורה מקסימה, ואפילו מתקשרת עליי מדי פעם ואומרת לי רק רציתי לשאול מה שלומך ואיך הולך וכזה, אבל בסוף זה הרבה פעמים מגיע למרצים ספציפיים שאין לה את היכולת לעזור, וביום הזיכרון האחרון פספסתי שיעור בקורס מסוים, והייתי צריכה את ההקלטה. פספסתי אותו כי הלכתי להנציח את אחי באיזה פרויקט, ואני לא זוכרת כבר איזה, וכתבתי מייל, ואת מדברת על כאילו איפה מרגישים אשמה. כאילו זה הזוי שאני אומרת את זה, אבל ביום הזיכרון השני, הרגשתי אשמה שאני מבקשת תירוץ, כאילו לא להגיע לשיעור. וואי, איך בא לי שתשחירי אותו, אימא'לה. את
לא מבינה איך בא לי לדפוק לו בדלת בבית. ואת יודעת מה מצחיק? שזה מרצה שכל הזמן היה הולך עם חולצות של מטה החטופים, וכזה אומר לנו, אם הייתי יכול, אז גם אני הייתי הולך לקפלן הערב, וכאילו, אז אני מחויב להיות פה, אבל אתם כאילו תלכו לקפלן, וואי, זה עושה לי גירודים. אז הוא כאילו מתיימר להיות מחובר למלחמה, אבל כשאני מבקש ממנו את ההקלטה, הייתה בדיוק כזה שביתה, לא יודעת, המרצים, הזכויות יוצרים, שהם לא פרסמו לנו את ההקלטות, לא יודעת למה. סך הכל ביקשתי הקלטה של שיעור אחד, זה לא אמור להיות כזה מורכב, ואני ממש זוכרת שאני חושבת איך אני מנסחת את המייל הזה, ומה אני כותבת, ותקשיבי, כל אירוע כזה הוא מוציא אותך רגע מהשגרה, וכאילו מכניס אותך רגע לאיזה כאב, שאת צריכה לכתוב ולנסח, ומה אני אסביר. גם לפתוח את הפצע כל פעם, כאילו, זה אמור להיות מספיק. ואני הייתי בטוחה, את יודעת שכאילו משהו די לקוני יספיק. איזה מילה של דובר צה"ל זה לקוני? לקוני, כן. לקוני. לגמרי. היא צצה לי מהראש ואני לא צפיתי אותה, פתאום היא הגיעה עכשיו. תמיד שאני משתמשת בה, אני חושבת על דובר צה"ל. היא אמרה לי, זה הרגע. אם לא עכשיו, את לא... כן, זה הרגע למילה לקוני. בקיצור, הייתי בטוחה שמייל סוג של לקוני הולך להספיק, שכאילו אני רק אגיד לו, תקשיב, אני אחות שכולה, יש אירוע של יום הזיכרון, אני הולכת להנציח את אחי, אשמח להקלטה. והוא אמר, לא, תשלימי מחברה. הוא כתב, לצערי, כפי שאת יודעת, יש איזו שביתה, אנחנו לא מוסרים את ההקלטות לאף סטודנט. עכשיו אני אומרת, אבל כתבתי עכשיו שאני לא אף סטודנט, אלא הרחבתי, פתחתי עוד יותר. אמרתי לו, תקשיב, זו השנה השנייה לאבל שלי, אני חייבת להנציח את אחי, אני בטוחה שתוכלו למצוא פתרון, כך שממש כאילו ביקשתי, ואז הוא אמר, פשוט עד השיעור הבא אני לא אספיק לאשר לך את זה, ועדיף כבר שתשלימי מחברה. שזה אותו מענה שהוא היה נותן לי, אם הייתי אומרת לו, אני על החוף בתאילנד, מתפננת לי, כואבת לי הבטן. כן, אני לא מתחשק לי להגיע, אתה מעצבן אותי, אני לא אוהבת את איך שאתה נראה, לא בא לי להגיע לשיעור. עכשיו, זו הייתה התכתבות של איזה כמה ימים, היא הסתיימה ביום של השיעור כבר הבא, ואני אומרת לך, זה שבוע מהחיים שאני לא אקבל בחזרה. זה שבוע שאני מסתובבת בתחושות נוראיות. הכל מציף, כל הקטע הזה של כמה לגיטימציה יש לי, האם עדיין יש לי טיקט, האם רואים אותי? האם רואים את הכאב שלי? האם התירוץ הזה הוא מוצדק או לא? הכל עולה והכל צף, ואת מרגישה שלא. וזה ממש קשה. כאילו ברגע הזה מישהו אומר לך, טוב, יאללה, תלכו להפגנה בקפלן, אבל אחים שכולים זה לא חשוב. שזה כאילו, זה מה שחירפן אותי. אמרתי, איך אתה בא עם החולצות האלה? כאילו אתה אומר, אני מבין שיש פה עוד מלחמה מתחוללת בחוץ. ממש. ולי אתה אומר, השביתה של המרצים על הזכויות יוצרים, כאילו, איפה אתה? אח שלנו, חיילים נלחמים בעזה, מה אכפת לי מהזכויות יוצרים עכשיו? כאילו, תתאים את עצמך. יש ניתוק, כאילו, גם עכשיו, ממש עכשיו חזרתי מהכנסת, והייתי בוועדה לביקורת המדינה, דיברו על מילואימניקים, וזכויות שלהם, והרבה מילואימניקים, סטודנטים מילואימניקים. אירוע ברמות, בעיקר כי את רואה את הדרג המקצועי, ואת רואה את המל"ג, ואת רואה כאילו, וכולם מדברים לך מעל הראש. אף מילואימניק כאילו עדיין לא, יש התייחסויות בסוף, כמובן, פתחנו שם, אבל כולם מדברים על אנחנו עושים ככה, ועושים ככה, ועושים ככה, ועושים ככה, ווואו, איפה אתם? זה לא משנה. כל השיח הזה לא מחובר בכלל למצוקה, זה לא מצוקה של האם אני אסיים את התואר, או יתעכב לי התואר, התואר לא מעניין. יש כאן מצוקה של תראו אותנו רק. יש כאן ציבור, להבדיל, כן, שנותן, כאילו, בשני צידי השולחן, כאילו, שנתן המון, כאילו, נתן בצד שלך של השולחן, את כל מה שיש, כאילו. לא רוצים לבוא לקראת, רוצים להיות מעצבנים, תהיו מעצבנים. רק תראו, כאילו. לפעמים, גם הרגשתי היום גם שדיברתי, שהיה לי כל כך הרבה דברים שיכלתי להגיד בכנסת כדי להיכנס בהם, כי אמרו לי דברים נוראים, וגם הרימו לי את הכל, וממש היה לי חווה מאוד לא טובה איתם, ובסוף מה שבחרתי להגיד הוא משפט מאוד קטן, כאילו זה לא משנה, זה מאיזו שיחה עם מזכירה, משהו פיצי, אבל זה שבר אותי, כי שם ממש הרגשתי עד כמה הם לא רואים, כאילו כמה הם לא אנחנו, כמה יש את עם הבלגנים שלך, והם שרוצים, לא יודעת, לסיים את היום, או לסגור את השנה, לא יודעת, באמת, אין לי דרך להצדיק את זה. בא לי רגע לשנות אנרגיה. יש... נסדר את הפעמים. חוץ, מסתבר. לשינוי האנרגיה. אוקיי. התרעננו לשינוי האנרגיה. יש רגעים של ענבל בלי השכול? כאילו, יש דרך לפזר את העננים האלה? מקומות מסוימים או רגעים? לא יודעת. אני חושבת שכאילו השכול אולי שינה את מי שאני בהרבה דברים, ויש רגעים שאני מקבלת את השינוי הזה, ויש רגעים שלא, כאילו יש הרבה פעמים שאני אומרת, לא, אני אותה, אני, כאילו, ואז לפעמים המציאות דוחפת אותך, כאילו להבין שאת לא אותה את, ואת חמודה שאת דומת.
אני מתאפקת פה תקופה. אני רואה. אני חושבת שיש, כאילו שאחד הדברים הכי קשים בשכול ובעיכול שלו, זה כאילו ההבנה א', ברור שההבנה שהוא אף פעם לא יהיה פה, אני אומרת את זה ואני לא מאמינה לזה בראש, אבל גם כאילו ההבנה ששום דבר פשוט לא יהיה יותר רק שמח בחיים, כאילו אני יכולה להגיד לך שבכל הדברים הכי משמחים, זה העצב הכי נורא, וכאילו הכי קשה. את יודעת, אני חושבת על הנה, אח שלי הקטן, נדב התגייס, וזה משמח, והוא קיבל תפקיד שהוא מאוד מאוד רוצה, ואנחנו כולנו שם ברגע הזה, אבל זה הרגע הכי כואב בבטן, כאילו, איפה אתה? איך אתה לא איתנו? ואני חושבת שהכי קשה זה לפעמים לדמיין את ההצעת נישואים, כאילו, אני כל כך אשמח, אבל אז אני אהיה כל כך עצובה, וכשאני בעזרת השם ילד ילדים, זה הדבר הזה, ואני חושבת שזה לפעמים בעיקר בהתחלה ועד עכשיו, משאיר אותי רוב הזמן על איזה תדר פלט כזה. כאילו, זאת אומרת, אם אני לא ארגיש סופר שמחה, אז אני גם לא ארגיש סופר עצובה. בוא נהיה באמצע. כל המנגנון של דיכאון, כאילו, קורה בגדול. ממש. ככה, כאילו, לחבות. לחבות. בואו לא נרגיש כלום, כאילו, וזה גם באמת המציאות, כאילו, את אומרת, אני צריכה ללכת לאוניברסיטה, אני צריכה לתפקד, יש לי מטלות לעשות, יש לי דברים שאני צריכה לעשות. אי אפשר תמיד להרגיש את כל הרגשות האלה, אבל אני חושבת שלפעמים כשאני מצליחה לשחרר מזה ולחוות, גם אם זה אומר את העצב, וגם אם זה אומר איזה רגע של שמחה קטן, זה, אני חושבת, כאילו, מזכיר לי אותי, מזכיר לי שאפשר עוד לשמוח, ויש גם רגעים שהם טובים, וזה תמיד יבוא עם עוד משהו. אני חושבת שזה הרגעים הקטנים כמו ששר מפתיע אותי עם פרחים פתאום, זה כזה. שמחה קטנה, ילדית כזאת, אפילו בלב, שכאילו... תמימה. ממש, וכאילו הכל נראה כל כך לא תמים כבר. כן. שהרגעים האלה, הקטנים והתמימים, זה, אני חושבת, איך חברות יכולות לעשות טוב, לשחרר ולשמח את חברה שלהן שהיא אחות שכולה? אני אגיד שקודם כל זה מאוד להיות פתוחה ללהבין מה קורה איתי באותו רגע, כי אני חושבת שיש פעמים שיבוא לי לקטר ולהוציא, ויש פעמים שלא בא לי עכשיו להרגיש מה שאני מרגישה, ואז לפעמים אני מרגישה שהחברה כאילו באה לשמוע, כאילו שאני צריכה לספק את זה קצת, וכאילו, כן. כי באמת היא מתעניינת ובאמת מעניין אותה מה קורה לי, ולי עכשיו לא בא. וואו, זה טיפ זהב. זה טיפ זהב, ויש לי חברה מאוד טובה, שהפסיכולוגית שלה היא יצאה לה לשאול אותי מה צריכה ממני, כאילו איך אני יכולה להיות שם בשבילך. וזאת שאלה טובה, כי היא תמיד מזמינה תשובה כנה. אני אגיד שאני אדם מרצה, ותמיד בא לי, מאז שזה קורה, יש איזה צורך להחזיק עוד דברים בחיים, שכאילו לא ייפלו. אז כאילו לפעמים חשוב לי להחזיק את החברויות, וכאילו לא, שחברות שלי ידעו שעדיין כיף איתי, וכאילו עדיין סבבה וזה, וכאילו שווה להן להיות חברה שלי, אפילו שכאילו אני יכולה פתאום להיעלם לשבועיים ולא לענות ולהיעלם מכדור הארץ, ואז הרבה אני חושבת על כאילו, איך אני שומרת על עצמי חברה טובה. וואו, זה הכי משתלם להיות חברה שלך, זה הכי טוב, באמת. אני מקווה. מי יכול להעיד יותר טוב מחברות שלך? נכון. לא הבנתי. אז אני חושבת שהשאלה הזאת של כאילו איך אני יכולה להיות כאן בשבילך, מזמינה תשובה מאוד פתוחה. מבינה, גורמת אפילו לי לפעמים לשאול את עצמי ולהגיד, רגע, מה היה בא לי עכשיו? היה בא לי שיעזבו אותי בשקט, או היה בא לי לשבת לראות סרט ולא לדבר על החיים, או אני חושבת שכזה, וגם לסלוח אם אני נעלמת, או אם אני... וואי, חמלה בכלל, לסלוח. לנשום. ממש, חמלה, בעיקר עצמית, אני גם אומרת את זה לעצמי. אני חושבת שזה הדבר שעוזר בכל התהליך הזה. וגם לכל אדם בחיים, כן? לא רק לשכול, אבל חמלה. אנחנו לפני הפינה של הסיום שלנו, אבל רציתי להגיד משהו קטן לפני שנעבור אליה, רציתי גם להגיד שהפרק הזה ממש לא כזה, הוא לא יום זיכרוני, והוא כאילו לא יצא ביום הזיכרון, זה לא אמור להיות ביום הזיכרון, וקצת נמאס לי שאנחנו מעיזים לגעת במילה הזאת רק ביום הזיכרון, ושם אנחנו גם באמת, וואו, totally שם, כאילו ממש בוכים ותקסים, והחולצה הלבנה, והצמח הזה, דם המכבים. אבל זה כל החיים שלנו, כאילו... זה הפך להיות החיים, וצריך להתייחס לזה בכל החיים, ולהיות עם עין פקוחה ויד מושטת כל הזמן. זה לא בהכרח אומר להיות מדוכדכים כל הזמן, זה פשוט אומר להיות ערניים, ואני באמת גם מזכירה את זה לעצמי, שאני מוקפת בכל הסיפורים האלה, וגם בדובר צהל, את מדבררת אותם, את מספרת את כל הסיפורים האלה, הם באמת, הם מאות סיפורים שעוברים מהפה שלך, ולפעמים החיים מרגישים too good to be true, ופשוט צריך להיות במודעות,
מודעות תמידית, כאילו לא משנה איפה אתם עובדים ולא משנה איפה אתם גרים, תמיד שיהיה לכם את המקום הפתוח הזה, לראות. ממש. כי אנחנו באמת ביחד בזה, כאילו אני לא יכולה לדמיין מה את עוברת, ואני עדיין רוצה שתדעי שאנחנו כאילו כחברה וכמדינה, כאילו ממש. כן, לראות ולחמול ולהסתכל ולהיות קשובים, כאילו אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים לא נשים את זה על השולחן, ואת יודעת, אני ועוד הרבה אחים, אנחנו לא נבוא ונגיד, היי, קשה לנו, חבר'ה, אולי תשימו לב. אני חושבת שכמו שדיברנו בהתחלה, את יודעת, על לפתוח את העין הזאת של, רגע, למי פה עוד קשה ברחוב? כאילו, מה האחר עובר? איך אני יכול לעזור? ואני לא אומרת שכל אחד יכול, את יודעת, להושיע אותי, ואני אגיד שיש המון אנשים מקסימים ומדהימים שעוזרים לנו, ובאופן לא מפתיע, אחים, הם אלה שעוזרים לאחים אחרים, ואני אגיד שנגיד אליסף פרץ המאמם, שהוא גם, את יודעת, את מסתכלת עליו כאחות שכולה, אני מסתכלת עליו כאחות שכולה, ואני אומרת, וואו, כאילו איזו השראה, והנה הוא אח שקול ואיזה מוצלח הוא, והוא פתח עמותה מהממת שקוראים לה האחים שלנו, והם דואגים לנו, ואת יודעת כמה שדיברנו פה על זה שהמדינה לא רואה, והאוניברסיטה לא רואה, ואף אחד לא רואה, אז אני חושבת שזה מדהים, וסתם זה מוציא אותי קצת עם מסר חיובי, שכאילו יש לנו את ה-DNA הזה בעם שלנו, של כאילו להצמיח יש מאין, כאילו אליסף יחד עם נוי פרץ שהיא גם אחות שכולה, הקימו את העמותה הזאת, ואיפה שמשרד הביטחון לא נמצא, אז הם כאילו אומרים, רגע, אולי ניפגש, אולי נדבר. אני זוכרת שבחנוכה, שזה ממש קצת לפני שזה קרה, הם פשוט הזמינו את כולנו לאיזה מקום, ואמרו, וואי, בואו נפגוש אחד את השני, בואו נהיה יחד. לא יודעת, אותי זה מאוד מחזק, ונותן לי הרבה כוח שיש אנשים כאלה, ויש עמותות כאלה, ואנשים תורמים להם, ואת יודעת, זה נחמד. לדעת שגם יש טוב, וגם, זאת אומרת, הטוב לא בדרג המדיני שלנו כל כך, אבל בתוכנו אנחנו טוב, ממש. כן, זה כאילו מבאס נורא שאנחנו נשענים על חברה אזרחית, אבל טוב לדעת שהחברה האזרחית לפחות ממש. במקום הנכון. הגענו ממש כאילו לפינה של הסוף, קוראים לזה מסך טאץ'. וואו. כן, וזה 6 שאלות. אוקיי. 6 שאלות שאני שואלת את כולם פה. Are you ready? אני בלחץ. מה את מדחיקה? את העבודן שלי, כמובן, זו התשובה. אם היית מקבלת כוח על, שהיית יכולה להסיר איזשהו מסך התעלמות אחד בעולם, כאילו לגרום למישהו או לקבוצה להכיר במשהו, להפסיק להתעלם ממנו, מה זה היה? אולי היה צפוי שאני אגיד אחים שכולים ומשפחות שכולות, אבל בא לי להגיד דווקא על הלוחמים, אני חושבת שזה מטורף, שמסתובבים בינינו אנשים, יושבים איתנו בבית קפה, שהיו כל השנתיים האחרונות בעזה ובלבנון, ואיבדו חברים, ואת אני רואה את כל החברים המדהימים של אח שלי, שאני חושבת שגם הם לא מקבלים טייטל, מה זה חבר שקול, ומה זה, אני חושבת שכבר התרגלנו למילואימניקים ולאנשי קבע ולחיילים, וכאילו בא לי שכל הזמן, לא יודעת, יחבקו אותם ויתנו להם דברים בחינם ויראו אותם, בעיקר שיראו אותם. הלוואי. מתי פחדת בפעם האחרונה? וואו, איזו שאלה. אל תראי אותי ככה, באתי עם שאלה טובה. וואו, מתי פחדתי בפעם האחרונה? שאימא שלי הייתה במסע אימהות שכולות באפריקה, והיא לא ענתה לי ולא אמרה לי שבת שלום, ואז ממש פחדתי שטרף אותה אריה או משהו, כי הראש שלי כבר הולך לכיוונים טרגיים. כן? את פרנואידית נהיית? אני חושבת שפשוט משהו בי, בגלל החלום, כאילו פתאום נהיה לי איזה פחד שאני בורת מציאות, ברור שאני לא בורת מציאות, אבל פתאום שלתחושת כאילו... בטן שלך יש כאילו... כן, אז פתאום היא לא ענתה לי, ואז פחדתי, ואז אמרתי, רגע, אולי משהו באמת קורה, כי אני פוחדת, וזה לא משנה, בסוף היא לא הייתה לה קליטה, אבל פחדתי. וואו. יש לך חלום שאת נוטה להתעלם ממנו? קודם כל התשובה היא כן, כי מדובר בענבל. אני לא יודעת. זה יכול להיות גם משהו קטן, זה יכול להיות גם איזה חול, זה לא חייב להיות החלום הכי גדול בעולם. מה אני אגיד? חלום שיהיה פה שינוי? את יכולה להגיד. יום אחד תהיה פה ממשלה שאנחנו נהיה מרוצים ממנה? סליחה, אני כזה לא אדם פוליטי, אני מפתיעה את עצמי אפילו. זה הדבר הכי לא פוליטי להגיד לדעתי. אני בדרך כלל אף פעם לא... זה הכי מחובר למציאות ולאזרחים כזה, להגיד את זה. ממש, אבל יש כל כך הרבה ייאוש שכאילו, אני חושבת שזה חלום שאנחנו קצת לא מעזים לחלום. אני כל פעם אומרת, לא, ביבי יבחר עוד פעם, אין סיכוי, אבל יש איזה חלום קטן, הלוואי שיהיה פה איזה שינוי. הלוואי. אני על זה. יאללה, רות, עלייך אנחנו בונים, לא יודעת. עוד שאלה, במה טיפלת מאוחר מדי? אני חושבת שבחיבור שלי לעצמי, רק האובדן הביא אותי לטיפול פסיכולוגי, וברור שבטיפול פסיכולוגי לא מדברים על נושא אחד, אלא הכל קשור לכמה את מחוברת לעצמך וכמה את מכירה את עצמך, ואני חושבת שהייתי צריכה אולי לעשות את זה קודם, למצוא את הקול והכל קשור להורים, איך הכל קשור להורים? הכל קשור להורים. די, תשחררו כאילו. ממש, זה הכל באשמתם, ממש. ושאלה האחרונה, ממה את בוחרת להתעלם? ממש אקטיבית.
אני חושבת שאני בוחרת להתעלם מהרבה דברים קשים וכואבים שקורים פה, במיוחד בתחילת המלחמה, התעלמתי מתקשורת והתעלמתי מכאב של אחרים, אני אגיד את זה פשוט ככה, כי היה לי ויש לי עדיין יותר מדי כאב, אני אגיד שדווקא שרה, בן זוג שלי, אובר רואה ואובר רוצה להכיר את הסיפור של כולם ואת כל הכאב של כולם, ואני מתעלמת מזה, ואני... שמת גבול. כן, אני אקח ביס אחד כל פעם, כאילו, לא עכשיו. קודם כל בא לי להגיד, לאחל אולי, שהכאב הבאמת עצום הזה יהיה הכאב האחרון. אמן. שיהיה לך בחיים, ואני אוהבת אותך. גם אני אותך. מאוד. את נראה לי באמת לא יודעת עד כמה אני אוהבת אותך. כנ"ל. ואני מאוד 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 שמחה שבאת. לפני שאני אומרת את המשפט האחרון, יש משהו שהוא לזכר איתמר, או משהו שהיית רוצה כאילו להגיד, להפנות אנשים? יש לנו עמוד אינסטגרם, נכון. Remember איתמר, פשוט ככה מחובר, שאנחנו מעדכנים שם על כל פרויקט ועל כל לעקוב. דבר. ותגיעו, אני חושבת שאני... וגם יש שם תמונות וסיפורים עליו, והוא כזה מתוק, נכון. באמת, רק על זה, כאילו, תעשו. להיכנס. כדאי, לשים אנחנו עוקב. גם עושים קמפיין עכשיו של גיוס המונים, אני לא יודעת מתי הפרק יעלה, אבל באופן כללי אנחנו עושים את זה, ובאמת במשפט אחרון, כשאני הולכת ומדברת בפני אנשים, אני תמיד מסיימת בבקשה, ואני אומרת, פשוט תגיעו, כאילו תהיו שם, תעקבו, תנו לנו הרגשה שאתם לוקחים איתכם את היקירים שלנו, אני מרגישה שההנצחה זה כמו איזה אלונקה שאת סוחבת עלייך, ובכבוד גדול, אבל כל מי שאומר לי, תקשיבי, אני לוקח את איתמר איתי, אני ממש מרגישה שהוא לוקח לי טיפה מהמשקל של האלונקה, וזה הדבר הכי משמעותי שאפשר לעשות למשפחות שכולות, לפחות מהעיניים שלי. אז אני לוקחת את איתמר איתי. אני מקווה גם שאת יודעת את זה, ורציתי להגיד לך שלמרות הכל, ממש עדיין רואים את האור הזה בעיניים שלך, ואת האנרגיות שלך כשאת נכנסת לחדר, ובנימה זו, נראה לי שהגענו לסיום, חברים וחברות, ונתראה בפרק הבא.